הרצל, אתה בירידה, תרצה או לא תרצה זאת לא אגדה, תרצה או לא תרצה זאת לא אגדה. הרצל, אתה בירידה, תשמור על עצמך וגם עליי, הם מדפיסים ממך הרבה יותר מדי, תשמור על עצמך וגם עליי. הערך שלך בשוק יורד באופן קבוע, כבר אי אפשר, לא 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 אי אפשר לגמור איתך שבוע, לא אי אפשר. הרצל, אתה הלא חוזה, אז איך תוציא את עצמך מזה? אז איך תוציא את עצמך מזה? יהודי נכנס לבנק ושואל את מנהל הבנק מה זאת אינפלציה. מנהל הבנק מסתכל בו ואומר לו, אתה נשוי? הוא אומר לו, כן. כמה זמן אתה נשוי? הוא אומר לו, 20 שנה. כמה שקלה אשתך כשנפגשתם? הוא אומר לו, 50 קילו. כמה היא שוקלת עכשיו? הוא אומר לו, 70. אתה רואה, אדוני, זאת אינפלציה. כמה שהכמות עולה, האיכות יורדת. ביאליק, אורך חיים נחמן, אתה בכלל כבר כסף קטן. עובר כל יום. נולד חדש בבנק ומתפורר בתוך יומיים. זה לא מתאים, לא לא, זה לא מתאים למשורר הלאומי. להיות דמי כיס, לא לא, להיות דמי כיס לילד בבית ספר עממי. ביאליק, כי מה אפשר לקרות איתך? אפילו לא ספר שירים שלך, אפילו לא ספר שירים שלך. הרצל, אתה בירידה, תרצה או לא תרצה זאת לא אגדה, תשמור על עצמך וגם עליי, הם מדפיסים ממך הרבה יותר מדי, תשמור על עצמך וגם עליי. הרצל.